ילדות ישראלית. ילדות ישראלית. אבא לבוא
שבת בבוקר, יום יפה. אמא שותה המון קפה, אבא קורא המון עיתון, וליקנו המון בלון. אפשר ללכת לירקון ולשוט שם בסירה, או לטייל לצוף החוף ולשוב בחזרה. אפשר לקטוף פרחים כאלה שלא עשו, ואפשר ללכת עד הגן ולראות שהוא סגור. שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה, אבא קורא המון עיתון, המון עיתון, ולי יתנו המון בלון. Yeah.
וגם אם הסוס יפסיק לצהול, אוהב אותך יותר מכל. Hush little baby, don't say a word, Papa's gonna buy you a mockingbird. ילדות ישראלית. הבטן של אמא שמנה, ננה, מה יש לה בתוך בינה, ננה? אולי ברווזים? לא. אולי אגוזים? לא. אולי קערה? אולי זנב פרה? אולי אפרסק? לא. אולי שצוחק? לא. אולי אשכולית? אולי יחלילית? שטויות, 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 תפסיקו לצחוק בבטן של אמא שלי. יש שטויות, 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 תפסיקו לצחוק בבטן של אמא שלי. יש טיטירת חם. הבטן של אמא שמנה, אבא הכי חזק. כתבה נרי אלומה, איורים זוהר טל ענבר. מוזיקת סיפורים בבקשה. אבא, נכון שאתה הכי חזק? נכון מאוד. אתה יכול לתפוס עריות, אבא? בטח. איך? עם לסו. וחרישים, כמובן. איך? עם צלצל. אתה יכול ללכוד קרנפים, אבא? ברור. איך? עם רשת. אבל ברשת יש חורים. לא, זאת רשת מיוחדת. אבא, אתה יכול לנצח מפלצות? ודאי. איך? עם מלכודת מפלצות? ודרקונים? איזו שאלה. איך? עם קוטל דרקוני? אז תשמור עליי בלילה? בטח שאני אשמור. בלילה הראשון, אבא נלחם באריה ותפס אותו עם לסו. ואדם ישן כמו דוב. לסו? מה זה לסו? הנה, זה חבל עם לולאה בקצה. בלילה השני, אבא נלחם בקריש והביס אותו בעזרת הצלצל שלו.
ואדם ישן טוב טוב. בלילה השלישי, אבא נלחם בקרנף ולחד אותו עם רשת מיוחדת. ואדם ישן שינה עמוקה. רואה את הרשת המיוחדת? רשת בלי חורים, מאוד מיוחדת. בלילה הרביעי, נלחם אבא במפלצת ולחד אותה במלכודת המפלצות המשוכללת. ואדם ישן חזק חזק. בלילה החמישי, אבא נלחם בדרקון והבריח אותו עם כותל הדרקונים שלו. ואדם ישן וישן כל הלילה. בלילה השישי, אבא היה כל כך עייף מרוב מלחמות עד שהוא נרדם במיטה של אדם. אבא, אבא, תתעורר. אתה צריך לשמור עליי בלילה. אבל אבא המשיך לישון. פתאום נפתחה הדלת, ומעבר לה הציץ דרקון. מאחורי גבו הסתתרו מפלצת, אריה, קריש וקרנף. הדרקון הצביע על אבא של אדם, והיד שלו רעדה. אתה יכול לשמור עלינו מהאיש המפחיד הזה? הוא שאל את אדם. מה? צחק אדם. אבל זה רק אבא שלי. אימאלה. קרא הדרקון. הוא נורא חזק. הוא הכי חזק, הוסיף הקריש. המפלצת חשבה רגע ואמרה, מסכן, הוא כל כך עייף. מגיע לו לנוח, לחש האריה, והקרנף הנהן בראש. הם נכנסו בשקט בשקט, על קצות האצבעות, כדי לא להעיר את אבא. הדרקון חלץ לו נעליים. הקרנף והקריש העבירו אותו בעדינות למיטה שלו, והמפלצת כיסתה אותו בשמיכה. ומה איתי? שאל אדם את האריה שנשאר לידו. רוצה סיפור? האריה שאל. כן, קרא אדם בשמחה, ונשכב במיטה. סיפור יפה. אתה רואה, קטע, כל היצורים האלה שנראים אולי מפחידים, ממש נחמדים בסך הכל, אה? מקווים שגם אתם נהנתם. נתראות? נתראה בסיפור הבא. אתה רואה, קטע, לא צריך תמיד לפחד ממפלצות. אתה יודע, אם אתה ישן בלילה ומפלצת, אתה לא חייב לפחד ממנה, אתה יכול להזמין אותה לישון איתך. זה יכול להיות נחמד. מתכסים ביחד בשמיכה, ככה, אולי יהיה לכם קר פשוט. אני מבין, אתה שם את זה ככה, למפלצת ואתה, וחולמים חלומות ביחד. אתה יכול לספר לה סיפורים, אתה יכול להיות נחמד. אתה רוצה, קר לך? מה אתה אומר? רוצה לנום טיפה?
רוצים סיפור. כשאימא כועסת עליו, מת חגית בן זימן. מאיירת יעל ליאור. מגישה שרון שחר. תמיד כשיש מין כזה מצב רוח, כשאימא כועסת ואבא מתוח, אני בליבי מתפללת שאורחים יתפקו בדלת. אז אימא תצחק לכבוד האורחים ותאמר תיכנסו עם המון חיוכים. ואבא יהיה מין כזה מנומס. ואז גם עלינו בכלל לא יכעס. הופ, ילדות ישראלית. רוצים סיפור. הלו, הלו, אבא. מאת חנה הורן. מאיירת ברכה פלדמן. מגישה שרון שחר. הלו, הלו, זה אבא? הלו, הלו, זה בני הנחמד? איפה אתה, אבא? אני בעבודה. אבא, מה תביא לי? מתנה? כן, אביא לך מתנה. אביא לך טרקטור עם כנפיים. טרקטור עם כנפיים? לאווירון יש כנפיים. טוב, אביא לך אווירון עם משוטים. אווירון עם משוטים, אבא? לסירה יש משוטים. ובכן, אביא לך סירה עם גלגלים. סירה עם... אבל לסירה אין גלגלים. לאוטו יש גלגלים. אולי אוטו עם קטר. אבא, לרכבת יש קטר. לאוטו? קטר? אתה רוצה רכבת? טוב, אביא לך רכבת עם זנב. רכבת עם זנב, אבא? לכלב יש זנב. אולי להביא לך כלב בעל קרניים? לא, אבא, לטייש יש קרניים. טוב, בן, אביא לך טייש עם משקפיים. טייש עם משקפיים? לאיש יש משקפיים. טוב, בני, אביא לך איש. אביא לך את אבא. אבא הוא לא רק אבא, מאת יהודה עמיחי. אבא הוא לא רק אבא, אלא כל מיני דברים. הוא סוס לשבת על כתפיו, והוא גמל לרכוב עליו, והוא סולם עד השמיים, והוא מקפצה ליד בריכת מים, והוא כיסא לשבת עליו בבית, והוא סירה טובה לשייט. הוא קוף, והוא קריש, והאגרוף שלו פטיש. אך מעל הכל הוא מכונית. הראש הגה, הרגל ידית, היד האחת מקל הילוכים, והיד השנייה מקל בלמים, האוזניים לאותת לימין ולשמאל, והאף הגדול הוא כפתור להדליק בו אור, והפה צופר. אבא אוטו נהדר. עם סיפור. ארוחה עם אבא, מאת מירי מיירס, מאיירת שולמית צרפתי, מגישה שרית סרי. צוהלת ושמחה. היום היא מכינה עם אבא ארוחה. עומדת על כיסא, רוחצת בסבון, גזר, עגבניה, ומלפפון. אחר היא נעמדת, באבא מביטה, איך הוא במחוות מכין לה חביתה. הריח נהדר, האוכל כבר מוכן. אבא והילה יושבים אל השולחן. הנה על כל צלחת פרוסת גבינה מונחת, סלט של ירקות וחביתה מוצלחת. וכשגומרים לשתות שוקו חם בקש,
אוכלים הם לקינוח וגיות של דבש. אומרת אז הילה, נחמד לי ונעים. האוכל אצל אבא מאוד מאוד טעים. אל אבא מחייכת ואומרת כך, אבא הטבח הכי הכי מוצלח. עוד פעם. עוד סיפור. במטבח הילה צוהלת ושמחה. היום היא מכינה עם אבא ארוחה. עומדת על כיסא, רוחצת בסבון, גזר, עגבניה ומלפפון. אחר היא נעמדת, באבא מביטה, איך הוא במחוות מכין לה חביתה. הריח נהדר, האוכל כבר מוכן. אבא והילה יושבים אל השולחן. הנה על כל צלחת פרוסת גבינה מונחת, סלט של ירקות וחביתה מוצלחת. וכשגומרים לשתות שוקו חם בקש, אוכלים הם לקינוח וגיות של דבש. אומרת אז הילה, נחמד לי ונעים. האוכל אצל אבא מאוד מאוד טעים. אל אבא מחייכת ואומרת כך, אבא הטבח הכי הכי מוצלח. ישראלית.
רוצים סיפור? אימן קוקיות, מעט רונית חכם, מאיירת הילה חבקי, מגישה שרון שחל. הלוואי, הלוואי שרק פעם אחת הכל קצת יתהפך. שאני אהיה האימא, ואימא תהיה הילדה. היא תלך עם קוקיות בשיער ותלבש חולצה עם ציור של מפלצת. אני אנעל את הנעליים שלה, אקח לה את התיק ואלבש את השמלה הכחולה. כשאלך איתה ברחוב והיא תבקש שאקנה לה בובה, מדבקות או גלידה, אני אגיד לה, לא עכשיו מתוקה, אני ממהרת נורא. כשנלך לבקר מכרים, אני אומר לה להגיד יפה. תודה, בבקשה, סליחה, לא לצעוק ולא לזלול ממתקים. כשאחזור מהעבודה, אני אכעס. למה החדר הפוך? למה הבגדים מפוזרים על הרצפה? אמרתי לך לא לקפוץ על הרהיטים, לא לזרוק נעליים בחדר האורחים, לא לפזר את הצעצועים ולא להשאיר בכל מקום פירורים. בערב אני אומר לה, די לשחק עכשיו למיטה. ואני אשלח אותה לישון, גם אם היא לא תהיה ממש עייפה, וגם אם בטלוויזיה יראו תוכנית מצחיקה. ואם היא תבקש רק עוד קצת בבקשה, אני אומר לה, די לנדנד, כואב לי הראש, עכשיו למיטה. ואחרי שהיא תלך לישון, אני יושב בסלון ואפטפט בטלפון ואוכל את כל הממתקים שמוסתרים בארון. או שאלבש כובע עם נוצות ואלך לתיאטרון. אקנה לי פיצה גדולה, סוכר על מקל, קולה, תירס, בלון, כל מה שארצה. זה יהיה נפלא. הלוואי, הלוואי שרק פעם אחת זה יקרה. ואולי פעם אחת אני אהיה גבוהה כמו מלכה. החזיק ביד שמשייה צבעונית. אסע לטייל בארץ שווה. ומלך שווה יצא לקראתי, יוחז בידי ויאמר, כמה טוב שבת מלכתי. הוא ייתן לי תרנגול זהב ותמרים, וספינות עמוסות דקלים, טווסים ותוקיים. וכשאחזור הביתה, אמלא את החדר של אמא הקטנה מתנות עד לתקרה, והיא תקפוץ משמחה. הלוואי, הלוואי שרק פעם אחת זה יקרה, שאני אהיה האמא, ואמא תהיה הילדה. זה יהיה כל כך נפלא. ורק אם פתאום יהיו רעמים וברקים, או אם אפחד מפני גנבים, אז הכל יתהפך בחזרה. ואמא שוב תהיה האמא, ואני אהיה הילדה. וכשבחוץ הגשם יגבר ויהיה קר, אני אשב ליד אמא על הספה. שתינו נשתה שוקו חם, נראה סרט מצחיק, ונתקרבל בשמיכה. עם סיפור. הלו, הלו, אמא. מאת חנה הום. הלו. הלו. האם זאת אמא שלי? הלו? הלו. האם זאת ביתי? איפה את, אמא? אני בעבודה. מתי את באה? כבר, כבר. עוד מעט אטפס בסולם של הענן הפרטי שלי וארחף אלייך. אבל אמא, לענן אין סולם. לאוטו מחבי אש יש סולם. זה רעיון. אסע אלייך באוטו מחבי אש עם מפרשים. אמא, לאוטו מחבי אש אין מפרשים. לסירה יש מפרשים. אז אבוא הביתה בסירת מפרש. השטה במעמקי הים. אמא, צוללת יורדת למעמקי הים. להגיע אלייך בצוללת רכובה על מטטה? אמא, לצוללת אין מטטה. למכשפות יש מטטה. אז אולי אני אשב על מטטה וכך אעוף אלייך. אבל אמא, את לא מכשפה. את אמא שלי. טלי, את יודעת מה? אעלה לגלת שלג, וכך אגיע עד אלייך. אבל אמא, אין שלג בחוץ, היום חם, יש שמש בחוץ. אז אלבש בגד ים, ואסחה אלייך. אבל אמא, הים לא מגיע לבית שלנו. הכביש מגיע לבית שלנו. טוב, טלי, אני אחליק אלייך על גלגיליות.
אמא, את לא יודעת להחליק על גלגיליות. אולי על סקטבורד. גם לא. אמא, טיפלי על הכביש. ובכן, טלי, תסתכלי דרך החלום על הכביש. מה את רואה? אני רואה את האוטו של אמא שלי. אני רואה אותך.